פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תישא שנת תשפ"ג. השבת גם נקראת שבת פרה על שם הפסוקים שנקרא בעזרת השם למפטיר מפרשת חוקת. פותחת הפרשה כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגב בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל, תרומה להשם. רש"י הקדוש כותב, לפי שרמז להם כאן ג' תרומות, שנחקב כאן תרומת השם ג' פעמים. 4 פעמים מוזכר כאן המילה תרומה. אחת תרומת אדנים, שמן העם שהתחילו בנדבת המשכן, ונתן כל אחד ואחד מחצית השקל, ועלה למעט כיכר. שנאמר, וכסף קודי העדה מעט כיכר. התרומה השנייה, אף היא הייתה על ידי מניין, שמן העם משהוקם המשכן, והוא העניין האמור בתחילת חומש הפקודים, באחד לחודש השני, בשנה השנית. ונתנו כל אחד מחצית השקל, כדי לקנות מהם קורבנות ציבור שכל שנה ושנה. והשלישית היא תרומת המשכן, כמו שנאמר, כל מרים תרומת כסף ונחושת, ולא הייתה יד כולם שווה בה, אלא איש איש מה שנדבו ליבו. אלה הדברים שכותב רש"י הקדוש, יש לנו שלושה סוגים של תרומות. בפרשת השבוע נקרא בעזרת השם על התרומה הראשונה, מחצית השקל, שהלכה לאדנים. כידוע לכולם, מה שחז"ל הקדושים אומרים לנו, שהתרומה הזאת של מחצית השקל שהלכה לאדנים נועדה לכפר על חטא העגל שמופיע בהמשך הפרשה. איך זה מכפר? כי נדרשנו להביא מחצית השקל ולא שקל שלם. עצם זה שמביאים מחצית השקל, זה מסמל שזה בא לכפרה. למה מחצית השקל בא לכפרה? אז חלק מהמפרשים אומרים, היות ובחטא העגל נשים לא חטאו, רק גברים חטאו, כמו שאמר שלמה המלך, ואישה בכל אלה לא מצאתי, אז ממילא רק מחצית חטאו, והיות ורק הגברים חטאו ונשים לא חטאו, לכן הביאו מחצית השקל. אומר הכלי יקר בפרשה שלנו, וטעם למחצית השקל נמצאו במדרשים כמה דרכים שונות, ואומר אני להוסיף, לפי שבמעשה העגל גרמו לשבירת הלוחות לשניים. כידוע לכולם, בשעה שמשה רבינו ירד וראה את המחולות, הוא לקח את הלוחות ושבר אותם לשניים. והיות והם גרמו לשבירת הלוחות לשניים, על כן ניתנו בקע, דהיינו שקל בקוע לשניים. לכן אומר הכלי יקר, ייקחו מחצית השקל, אבל זה לא יהיה מחצית השקל, אלא יהיה שקל שיהיה בקוע לשניים. והשניתי, מביא הכלי יקר טעם נוסף, לפי שזה היה כופר נפש. וידוע שמצד הנפש אין יתרון לשום אדם על חברו. הנשמות כולם חקוקות מתחת כיסא הכבוד, כי נפש חיוני שווה בכולם, על כן עשיר ורש שווים בכופר זה. ולפי שהאדם הוא שקל שלם, האדם נקרא בשם שקל שלם, בכל מחצית נכלל ממספר י', היות וכתוב 20 גרה השקל, אז המחצית השקל זה 10 גרה. ואמרו חז"ל במסכת נידה, אומר הכלי יקר, שלושה שותפים באדם. 10 דברים באים מן האבא ומן האמא. 5 דברים מביא האבא, 5 דברים מביא האמא, ו10 דברים באים מן הקדוש ברוך הוא. ואם כן, כותב הכלי יקר, הרי זה האדם שלם שיש בו את ה-20 כוחות. יש אבא ואמא 10 והקדוש ברוך הוא 10. 20 גרה ומחציתו תרומה להשם לכפר על חלק הנפש. רק החלק של הנפש, שאין להורים חלק בו, ההורים יש להם את החלק רק של הגוף, אז הוא אומר, על זה מביאים מחצית. עד כאן הדברים שכותב הכלי יקר. בספר בני יששכר במאמרי פורים, היות ואנחנו עדיין, מה שנקרא, תחת האווירה של פורים, בטח יש עוד כמה ששולחים משלוחי מנות, אז בואו נראה איזה נקודה אחת שקשורה לפורים, ואני רוצה בעזרת השם לחבר אותה לפרשת השבוע, כאשר הרעיון והתורה מופיעה בכתבי הבני יששכר במאמרי חודש אדר,
מאמר שקל הקודש, מאמר ב' או דבר. כותב הבני יששכר, איתה בחזל, באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכיליים. באחד באדר, בזמן שבית המקדש היה קיים, היו משמיעים על השקלים ועל הכיליים. ואמרו חזל בגמרא במסכת מגילה דף י' ג', גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל, לפיכך הקדים שקליהם לשקליו. גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שהמן עתיד לשקול שקלים על ישראל, אף על פי שהוא לא שקל בפועל, אלא רק הבטיח שהוא ישקול. הוא הבטיח שהוא ייתן, אבל למעשה הוא לא נתן. הוא רק אמר, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול, זה עושה המלאכה. למעשה הוא לא נתן. ולכן נאמר כאן, ותנן באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכיליים. פירוש הדבר, הבטיח שניתן, אבל לא. אמר הקדוש ברוך הוא, תיתנו אתם מחצית השקל, כשיהיה מקדם הגנה בפני השקלים שהמן ביקש לשקול על ישראל. שואל הבני יששכר, אומר, אני לא מבין. שתתעמק בדבר תראה שבזמן ההוא, בזמן שהיה הגזרה של המן, לא היו נותנים שקלים. לא היה בית המקדש קיים, לא נתנו שקלים. מה כן היה? קראו בתורה מחצית השקל. כמו שעכשיו אתה קורא שבת לפני ראש חודש אדר, אתה קורא פרשת שקלים, אבל לא הייתה נתינה של שקלים, כי לא היה בית מקדש קיים. ואם כן, לא היה מצוות שקלים בפועל לעמוד נגד שקלי הצר הצורר. אתה אומר, יבואו השקלים שאתה נותן, יהיו כנגד השקלים של המן. לא ישקלו שקלים, על מה אתה מדבר איתי בכלל? ואם הכוונה שזכות השקלים שהיו נותנים בבית המקדש, היא שעמדה להם, אתה מדבר על משהו שהיה לפני 70 שנה, לפני שנחרב הבית, זה מה שעמד להם, אם כן, גם שאר המצוות שעשו וסיגלו ישראל בזמן ההוא, גם זה תעמוד להם. כל מהמצוות שהם עשו בבית המקדש, קורבן תמיד, וקורבן חטאת, וקטורת, הכל יעזור להם. מה התלבשת דווקא על שקלים? שיבוא מחצית השקל ויחפר, אומר, אני לא מבין מה זה אומר להם. ולמה דווקא זכות השקלים היא זאת שעומד להם לנצח את המן? בגלל שהוא נתן שקלים, אותו דבר, אתה, השקלים יעמדו נגד שקלים, אולי קורבן חטאת יעמוד נגד שקלים, אולי קורבן תמיד יעמוד נגד שקלים. מה התלבשת דווקא לדבר הזה? כך שואל הספר בני יששכר, ואני רוצה בעזרת השם לבאר את הדברים וללמוד איזושהי נקודה נפלאה בעבודת השם. הדבר הראשון, צריך לדעת שחטא העגל הוא חטא שקיים עד עצם היום הזה, כמו שנאמר בדברי רבותינו, בגמרא במסכת סנהדרין דף קב, אין לך פורענות שאין בו אחד מכף ד' מאחרי הליטרה מעגל ראשון. הקדוש ברוך הוא אומר שהחטא הזה עדיין קיים והחטא הזה עדיין נמצא, וכולנו יודעים מה שאומר המשך חוכמה, והזכרנו אותו כבר כמה וכמה פעמים, שבכל יום הכיפורים, בחמשת התפילות שיש לנו ביום הכיפורים, אנחנו מסיימים את הברכה במילים, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. שואל המשך חוכמה, למה כאמציר כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון? אומר המשך חוכמה, כי אלה שני שורשי החטאים שיש לעם ישראל. יש להם חטא אחד הוא חטא העגל, והחטא השני הוא חטא מכירת יוסף. והיות וחטא העגל הוא שורש העבירות שבן אדם למקום, וחטא מכירת יוסף הוא שורש של בן אדם לחברו, ואנחנו מתוודים ביום הכיפורים גם על עבירות שבן אדם למקום וגם על עבירות שבן אדם לחברו, לכן מזכירים בתפילות יום הכיפורים, כי אתה סלחן לישראל, הכוונה על חטא העגל, ומחלן לשבטי שורון, הכוונה למכירת יוסף. ולכן החטא הזה של חטא העגל קיים עד עצם היום הזה, והחטא הזה עדיין אנחנו נענשים בגינו. אמנם כל פעם קצת, כמו שכתוב בחז"ל הקדושים, שהקדוש ברוך הוא נשבע, אמר, הרף ממני ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. וחז"ל הקדושים אומרים שהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא ייקח את עם ישראל ויאבד אותם מן העולם, והרים אבן גדולה כביכול, ואמר, אני הולך לזרוק את זה על עם ישראל. ועבר שם מחנך אחד, קרוב של המלך, ואמר, מה אתה עושה? אתה הולך להרוג את הבן שלך? הוא אומר, כן, הבן שלי יקח ככה וככה. אז הוא אומר לו, למה לזרוק עליו אבן? אתה תהרוג אותו. וזה באמת היה רצון. אחרי שהוא דיבר על ליבו, כמו שנאמר, ויחל משה את פני השם אלוקיו, הוא שכנע אותו שלא לזרוק את האבן, אבל הוא אומר, כבר נשבעתי, מה אני אעשה? אמר לו, אתה יכול לקיים את השבועה ולזרוק את האבן, אבל לא צריך לזרוק את האבן כולה. אתה יכול להביא קונגו, לעשות ככה קצת אבנים קטנות, תוציא מהם אבנים קטנות, כל פעם תזרוק קצת, עד מתי שתגמור את האבן. אתה תקיים את זה, אבל לא בבת אחת. לאט לאט, אז כל יום קצת, אז כל צער שיש ליהודי רחמנא ליצלן, שלא מרגיש טוב, או שאין לו פרנסה, או שמתקשה בשידוכים, כל זה עדיין מחטא העגל, כל פעם קצת קצת,
עד שבעזרת השם החטא הזה יבוא לתיקונו. ומשה רבינו שומע מהקדוש ברוך הוא שעם ישראל עשה את העגל, ועם ישראל נגזר עליהם גזירת כליה, והקדוש ברוך אומר, ואתה הניחה לי, ואיחר רבי בהם ואכלם, ואעשה אותך לגוי גדול. עומד משה רבינו ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ויחל משה את פני השם אלוקיו, ואומרים חז"ל, מה זה ויחל משה? שנעשה חולה, כך אומרים חז"ל. משה רבינו, אחזו אכילו, כך אומרת הגמרא. ומה אומר משה רבינו? למה השם יחרה אפך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים, בכוח גדול וביד חזקה? אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? עד לפני כמה שבועות כולם עבדו עבודה זרה. אתה מדבר איתי על מה? ביום י' בחודש ניסן נאמר להם, משכו וקחו לכם, שבת קודש, שבת הגדול, עם ישראל קנה קורבן פסח, פעם ראשונה שהתנתק מעבודה זרה. אז מה אתה רוצה? כמה שבועות עבר? אתה מדבר איתי על 3 חודשים שעברו עם ישראל, נפלו שוב פעם בעגל. אתם יודעים איזה קושי זה? אני לא יודע מה זה עבודה זרה, אבל חז"ל הקדושים מביאים, שאמרו רבותינו, שמי שהיה בתקופה של עבודה זרה, כך מספר את הגמרא על רב אשי, שאמר לו, אם אתה היית בדור שלנו, היית מרים את שיפולי גלימתך, והיית רץ אחרי עבודה זרה. אנחנו לא יודעים מה זה עבודה זרה. היום הדולר רצים אחריו, פחות או יותר כמו אחרי עבודה זרה. אבל בכל אופן, יש לנו את המושג הזה של עבודה זרה, רודפים אחריו. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אדם שמעשן שנים רבות, פתאום הוא מתנתק מהעישון. הוא מתעסק מהעישון, הוא חושב שהוא נגמל. אבל אם הוא מגיע לאיזה מקום, שיש שם חבורה של אנשים וכולם מעשנים, ברוך השם, ועוד אוכלים אחרי זה חמין וגם שותים בירה, זה מתכונת מיוחדת לסיגריה כדי לסגור את המעגל. נו, מה תגיד לו עכשיו שלא יחטא? מה יעשה הבן ולא יחטא? אומר משה רבינו, למה השם יחרה אפך בעמך שרוצה את מארץ מצרים? אתה יודע מה זה להוציא את עם ישראל ממצרים. נו, אז איך אתה יכול לבוא ולטעון עליהם ולומר להם שכך הם חטאו? ואז מוסיף משה רבינו עוד משפט אחד. למה יאמרו מצרים לאמור, ברעה הוציאם להרוג אותם בערים ולכלותם מעל פני אדמה, שוב מחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם וליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך, ותדבר עליהם הרבה זרעכם ככוכבי השמיים וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. תשימו לב, משה רבינו פונה לקדוש ברוך הוא אומר, למה יאמרו מצרים לאמור ברעה הוציאם? כשהקדוש ברוך הוא כתוב, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. מה זה הרעה הזאת שעליו דיבר משה רבינו? ושהקדוש ברוך הוא ניחם על הרעה. כותב רש"י בפרשת בו, כותב רש"י, ומדרש אגדה מצאתי שהיה כוכב אחד ששמו רעה. יש כוכב אחד שקוראים לו רעה. ומה הכוכב הזה? אמר פרעה למשה רבינו, רואה אני בהסתגננות שלי שאותו כוכב עולה לקראתכם במדבר והוא סימן לדם והריגה. אני רואה בכוכבים והמזלות שלי, ידוע על כולם שפרעה היה גם כמחשף, הוא ואשתו, כולם היו חבורת מחשפים. הוא אמר, אני רואה בהסתגננות שלי, אני רואה שיש כוכב אחד ששמו רע, והסימן שלו סימן של דם והריגה. וכשחטאו ישראל בעגל, וביקש הקדוש ברוך הוא להורגם, אמר משה רבינו בתפילתו, למה יאמרו מצרים לאמור ברעה הוציאם? אומר, הנה הם צודקים, אתה הולך עכשיו להרוג את עם ישראל, לחלות את עם ישראל, הנה הם ראו נכון שהולך להיות דם. וזהו שאמר להם, ראו כי רעה נגד פניכם. מיד ניחם הקדוש ברוך הוא, שנאמר וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו, והפך את הדם הזה שהוא רצה לחלות את עם ישראל, הפך אותו לדם מילה. בשעה שיהושע מל את כל בני ישראל, תחילת ספר יהושע, מיד יהושע לקח חרבות צורים ומל את כל בני ישראל. וזה מה שנאמר בספר יהושע, היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם, שהיו אומרים להם, דם אנו רואים עליכם במדבר. המצרים כל הזמן אמרו, אתם יוצאים למדבר, יש כוכב אחד ושמו רעה, ואנחנו רואים שהוא מלא בדם, אמרו להם שבאמת יהיה דם במצרים. והנה זה הכוונה למדבר שהיה דם, על ידי זה שהדם הזה שהיה הוא דם ברית מילה. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי רבותינו סביב העניין הזה של רע. לאחר שהקדוש ברוך הוא נשמע למשה רבינו וניחם על הרע אשר דיבר לעשות לעמו, מבקש משה רבינו מהקדוש ברוך הוא בקשה, אם נא מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכיך ודעך למה נמצא חן בעיניך, וראה כי עמך הגוי הזה. ויאמר השם אל משה, גם את הדבר אשר דיברת אעשה, כי מצאת חן בעיניי ודעך בשם.
ויאמר, אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני אעביר כל טובי על פניך. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נינה את כבודך. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני אעביר כל טובי על פניך. ואז מה? וקראתי בשם השם לפניך, וחנותי את אשר אחון, והרחמתי את אשר ארחם. אלה הדברים שנאמר כאן בפסוק. מה הוא רצה לדעת? רצה לדעת את הנהגת הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר לו, מצאת חן בעיניי, ואני אגלה לך את י"ג מידות של רחמים. ויאמר השם, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור, והיה בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, ושקותי כפי עליך עד עוברי. ועשירותי את כפי, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. צריך לדעת שהמערה הזאת היה בה עוד אחד, חוץ ממשה רבינו, היה בה גם אליהו הנביא. בשעה שהוא ברח, הוא נכנס למערה, בגשם כתוב בחז"ל, הראה לו הקדוש ברוך הוא ג' מידות של רחמים, כדי שיפסיק לקטרג על עם ישראל. כך מופיע בחז"ל הקדושים. הקדוש ברוך הוא הראה למשה את י"ג המידות שלו, בחז"ל בפרקי דרב אליעזר, פרק מ"ו, אומרים לנו שזה היה ביום הכיפורים. היה ביום הכיפורים. בואו נקרא את הדברים בפנים, כי הם דברים מאוד מאוד יסודיים. אומרים לנו חז"ל, נקרא את הדברים בפנים. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא לראות את הכבוד שלו. אמר משה ביום הכיפורים, אראה כבודו של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך אני מכפר על עוונותיהם של ישראל. אומר מוישה, לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרי נינה את כבודך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, אין אתה יכול לראות את כבודי, שלא תמוד, שנאמר כי לא יראני האדם וחי, אלא למען השבועה שנשבעתי לך, והשם שהודעתי לך, אני אעשה רצונך. אעמוד בפתח המערה, ואני אעביר לפניך את המלאכים המשרתים לפניי, שנאמר, ויאמר, אני אעביר כל טובי על פניך, וכשאתה שומע את השם שהודעתי לך, שם אני עומד לפניך, ועמוד בכוחך ואל תפחד, שנאמר, וחנותי את אשר אחון, והרחמתי את אשר ארחם. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, הרי אנו משרתים לפניך ביום ובלילה, ואין אנו יכולים לראות את כבודך, וזה ילוד אישה, רוצה לראות את כבודך, הוא רוצה לראות, אנחנו בשמיים לא רואים, הוא רוצה לראות. ועמדו עליו מלאכי השרת בזעף ובבהלה לאמיתו. המלאכים רצו לפגוע במשה רבינו, והגיע נפשו עד מוות. משה רבינו הלך למות מהמקרה הזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נגלה אליו בענן, שנאמר וירד השם בענן, וזו ירידה שביעית של הקדוש ברוך הוא. ושיחך עליו הקדוש ברוך הוא בכף ידו שלא ימות, שנאמר והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור ושקותי כפי עליך. וכשעבר הסיר הקדוש ברוך הוא את כף ידו מעליו וראה אחורי השכינה, שנאמר והסירותי את כפי. התחיל משה צועק בקול גדול ואמר, השם השם כל רחום וחנון, אומר מוישה לפונוב, סלח נא לעוונותיהם של ישראל על מעשה העגל. תסלח להם על מעשה העגל. אומר הפרקי דרב אליעזר, אומר מוישה, סלח נא לעוונותיהם של ישראל עד סוף כל הדורות. אומר המדרש, ואילו אמר משה, סלח נא לעוונותיהם של ישראל עד סוף כל הדורות, היה עושה כן, לפי שהייתה השעה הזאת שעת רצון. וכן הוא אומר, בעת רצון עניתיך. אלא אומר, סלח נא לעוונותיהם של ישראל על מעשה העגל. אומר להקדוש ברוך הוא, הרי הוא כדבריך עשיתי, שנאמר, ויאמר השם סלחתי כדבריך. אומר כאן הפרקי דרב אליעזר, משה החמיץ הזדמנות פז. אילו אמר משה רבינו, סלח לה על עוונותיהם של ישראל עד סוף כל הדורות, היה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. הייתה שעת רצון, מצאת חן בעיניי. הזמן של המציאת חן הזה היה אפשר לבקש מחילה לדורות על עם ישראל. זה מה שנאמר כאן בפרקי דרב אליעזר, וזה קרה ביום כיפור, לפני שמשה רבינו ירד עם הלוחות השניות. עד כאן הדברים שכתובים בפרקי דרב אליעזר. אומר רש"י, כאן על הפסוק הזה, אומר רש"י, פרק ל"ג, פסוק י"ט, ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם השם לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי אשר ארחם, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, הגיעה השעה שתראה בכבודי מה שארשה אותך לראות, לפי שאני רוצה וצריך ללמדך סדר, תפילה. למה? שנצרכת לבקש רחמים על ישראל, הזכרת לזכות אבות. מה הזכרת? זכור לאברהם ולישראל ולישראל עבדיך. כסבור אתה שאם תמה זכות אבות אין עוד תקווה, אני אעביר
כל טובי על פניך, על הסור ואתה ספון במערה. וקראתי בשם השם לפניך ללמדך סדר בקשת רחמים, ואף אם תכלה זכות אבות, גם אם מקרה כזה, מקרה כזה, שזכות אבות תמה, כסדר הזה שאתה רואה אותי מעוטף וקורא י' ג' מידות, ומלמד את ישראל לעשות כן. והידי שיזכירו לפניי רחום וחנון, יהיו נענים, כי רחמיי אינם קלים. אמנם משה רבינו לא ניצל את הזמן לבקש בקשה על מחילה לדורות, אבל הקדוש ברוך הוא גילה לו י' ג' מידות של רחמים, ואמר לו ברגע שעם ישראל חוטאים ויזכירו יהודים מידות של רחמים, הקדוש ברוך הוא ירחם להם, ירחם עליהם. עד כאן הדברים. כאן גילה לו הקדוש ברוך הוא שיש כרטיס אשראי חדש חוץ מזכות אבות, והכרטיס אשראי הזה קוראים לו ג' מידות של רחמים. ובשבוע שעבר, בשיעור שעבר, הסברנו שזה הקשר בין יום הכיפורים לפורים, שיום הכיפורים זה יום שבו נגלה למשה רבינו י' ג' מידות של רחמים. מתי זה בא לידי ביצוע? מתי השתמשו בזה? הפעם הראשונה שהשתמשו בזה היה מתי? ביום הפורים. אסתר המלכה ומרדכי היהודי, שניהם הזכירו י' ג' מידות של רחמים, כמו שכותב הארי הקדוש. אסתר אמרה, מה אמרה? אלי, אלי, למה עזבתני רחוק משועתי דברי שאגתי? ומרדכי כתוב, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר שפתה עליו אסתר. אומר החתם סופר, ויעבור מרדכי, הוא מביא בשם ספר אחד, ויעבור מרדכי, הכוונה ל-ויעבור מרדכי, שאמר ויעבור השם על פניו ויקרא, השם השם כן רחום וחנון. עד כאן הדברים שהזכרנו בשבוע שעבר. בספר בני יששכר, במאמר חודש אדר, שקל הקודש, מאמר בית עוד וב, הוא שואל כמה שאלות שקשורות אל הנושא שאנחנו עוסקים בו בסייעת הדשמיה. שואל הבני יששכר, שאלה ידועה, בכל דור, כאשר נבחר גואל, יש קשר בין הגואלים לבין הגאולה. למשל, רבותינו דורשים את הפסוק בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, אומרים חז"ל, אם זה ראשי תיבות של שלושה גואלים, אם הראשון זה אהרון ומשה, אהרון ומשה זה האם הראשון, זה הכוונה שהם יהיו הגואלים שמוציא אותנו ממצרים. האם האחרון הוא אליהו משיח, אלה הגואלים האחרונים שיבואו, אין גאתי אתכם אחרית כראשית, יש שני גואלים, גם הם ביחד עם א' אמן. גם באמצע, בגלות שנקראת גלות בשם מדי פרס, גם שם היו שני גואלים. מי הגואלים? אסתר ומרדכי. אז יש לנו כאן שלוש גאולות, אחת ממצרים, אחת לעתיד לבוא, ואחת שהייתה בשבוע הזה גאולת פורים, גאולת מדי שהייתה על ידי אסתר ומרדכי. שואל הבני יששכר, שאלה פשוטה, למה נבחרו אסתר ומרדכי לגאולה הזאת של גלות מדי? משה ואהרון ידוע למה, משיח ואליהו גם ידוע למה. למה כאן נבחרו דווקא אסתר ומרדכי לגאולה הזאת מגלות מדי? שאלה נוספת שהוא שואל, אבל צריכים להקדים להקדמה לשאלה הזאת. ישנה גמרא במסכת מגילה דף ט"ז, שואלת הגמרא על פסוק בפרשת ויגש. אומרת התורה בפרשת ויגש, לכולם נתן לאיש חליפות שמלות, ולבנימין נתן 300 כסף ו5 חליפות שמלות. זה מה שהוא נתן לו. שואלת הגמרא, אפשר? דבר שנסתער באותו צדיק ייכשל בו זרו? איך יכול להיות שיוסף הצדיק הרי נמכר למצרים? למה הוא נמכר למצרים? בגלל שתי סלעים מילד, כיוון שהוא נתן לאחים, אבא שלו נתן לאח אחד יותר משאר האחים. אומרים חז"ל, בגלל שתי סלעים מילד שנתן יעקב ליוסף, התגלגל הדבר, וירדו אבותינו למצרימה. אז איך יכול להיות דבר כזה שעכשיו יוסף הולך ונותן לבנימין 300 כסף ו5 חליפות שמלות? ככה אומרת הגמרא. מתרצת הגמרא, אומר רבי בנימין בר יפת, רמז רמז לו. מה הוא רמז לו? שעתיד לתת מנו בן שיצא מלפני המלך אחשוורוש ב5 לבושי מלכות. שנאמר, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ותכריך בוץ וארגמן. יפה מאוד, רמז רמז לו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. מה זה ככוח, מה זה חשוב עכשיו להתקן אותו, שיהיה לו נכד שיצא? הולכים עכשיו לאיפה? חזרה לארץ ישראל, נכון? הוא אמר, לכו לאבא, תגיד לו שיבוא, הכנתי לו מקום, עוד שנים רבות, בוא, יפה מאוד. הולכים לרדת, נכון? זה גזירת ברית בין הבתרים. ידוע תדע, כי גר אזרחה בארץ עולהם. אז בעזרת השם יגורו במצרים, ערב אחד יישב סעודה, יישבו יוסף ובנימין, שני אחים בני רחל, ואז יגיד לו יוסף, יגיד לבנימין,
אתה יודע מה ראיתי ברוח הקודש? ראיתי שיהיה לך נכד, קוראים לו מרדכי, ומרדכי יהיה בעזרת השם מבנה מחשברוש יצא, ויהיה לו חמישה לבושי מלכות, חלד וחור, והטרק זהב גדולה. מה זה חשוב עכשיו לתת לו חמש חליפות? הרי מה, הוא לוקח את החליפות לאיפה? לארץ ישראל, בשביל מה? כדי להחזיר אותם, לא? לוקחים בחזרה. נכון, היה חמורים, אבל בין כה עושים הלוך חזור. בשביל מה אתה לוקח את זה? כדי שאיפה לחזור? מה, לא הבנתי, מה הקטע? תשאיר את זה פה, יום אחד תשבו ערב אחד, תן לו חמש חליפות שמלות, יוסף, מה אני צריך חמש חליפות שמלות? אני מבין, אחד שבת, ואחד ליום חול, ואחד לחגים, הבנתי, הכל בסדר גמור. מה חמש חליפות שמלות? תגיד לו, שמע, ראיתי ברוח הקודש שיהיה לך נכד, קוראים לו מרדכי, ומרדכי יצא. למה צריך לעשות את זה עכשיו? זו שאלה שהמפרשים דנים בה בסייעתא דשמיא. בא בני יששכר, בתוך המאמר שלו על פורים, ואומר, דבר אחד למדנו, שבמפגש של יוסף והאחים, יוסף כבר רואה את פורים. הוא כבר רואה את פורים. יושבים כל האחים ביחד, יושבים ושמחים ברוך השם. המפגש, האחים מאוחדים בסייעתא דשמיא. ומה יוסף רואה? מה הוא רואה? פורים. הוא כבר רואה את בנימין, את מרדכי, משבט בנימין, יוצא עם לבוש מלכות, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. בא בני יששכר ושואל שאלה, והשאלה הזאת זה לא שאלה שלו, אלא שאלתו של המגלה העמוקות. הוא שואל שאלה מאוד יפה. אם אתה אומר שהכל סובב מסביב לפורים, שואל המגלה העמוקות, אז תסביר לי למה יוסף הצדיק תמן באמתחת בנימין דווקא גביה. שם לו גביה. יכל לשים עוד כל מיני דברים חוץ מגביה. יכל לשים שם איזה שעון יוקרתי, יכל לשים כל מיני דברים, ולהגיד, גנבו לי את השעון. איזה קייס אחד, היה לי שעון, איך קוראים לזה לשעון היוקרתי, איך קוראים לזה, לא זוכר, איך קוראים לזה? רולקס, היה לך רולקס, והייתי אותו על היד, ומישהו עשה לי מה שנקרא, נתן לי שול מלחם, ונייר עם השול מלחם גם את השעון. ומצאתי את השעון במתחת בנימין. למה דווקא מה? לקח דווקא את הגביע. כך שואל, נו, אז תגיד לו מה? אם פורים, אז מה? חי אביניש, ובסומך, איך אתה שותה? ודאי מגביע, נו, אז מה אתה רוצה? ודאי שהדברים לא ככה, ודאי צריך לדעת מה מונח כאן בהתמנת הגביע שהתמין ציווה יוסף להתמין באמתחת בנימין. כך שואל הספר בני יששכר, מקור הדברים במגלה העמוקות. שאלה נוספת מצאתי בספר שנקרא ויושט המלך. הוא אומר הערה מאוד יפה. ידוע לכולם שבעל הטורים בדרך כלל כשהוא מוצא כמה פסוקים בכמה מקומות עם אותו משמעות, הוא מנסה לחבר את כולם. שואל הספר הזה ויושט המלך, שאלה מאוד יפה. הוא אומר בגביע, כשחיפשו את הגביע, מה כתוב בפסוק? וימצא הגביע באמתחת בנימין. זה מה שכתוב, וימצא הגביע באמתחת בנימין. אומר הספר ויושט המלך, פעמיים מצאנו את המילה וימצא במגילת אסתר. איפה? בפרק ג' פסוק כ' ג' ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ. יפה מאוד. מה? בקטן ותרש רצו להעריר את אחשוורוש, כידוע לכולם, והיה שם מרדכי והיה מן הסדרין, הוא ידע את כל השפות כולם, ולכן מה? חשבו שהוא לא שומע ולא רואה, ואז הם דיברו ביניהם איך להעריל, וקיצור, אחרי שדיברו איך להעריל, אמר את זה לאסתר המלכה, ואסתר אמרה את זה לאחשוורוש, והדבר נכתב בספר הזיכרונות, בדקו את זה שם על ידי כלבים, ומצאו שהכלבים מתו, נו ברוך השם, הכל נמצא שהדבר אמת. נו, בפרק ו' פסוק ב', מופיע אותו דבר, בלילה הוא נדדה שנת המלך, מה הוא מבקש? להביא לפניו את ספר הזיכרונות. מה כתוב? וימצא כתוב, אשר הגיד מרדכי על בקטן ותרש, שני שריסי המלך. שואל הספר ויושט המלך, שאלה יפה, מה המכנה המשותף של וימצא הגביע באמתחת בנימין, לבין וימצא כתוב, אשר אמר על בקטן ותרש, אתה מוצא שמה? שוב פעם יש לך מכנה משותף בעניין הזה. טוב, נפלא ביותר. שאלה האחרונה במקבץ, שואל הספר בני יששכר, כתוב במדרש, מדרש רב, בפרשת צדיק בית, עוד תת. הפסוק האחרון, בפרשת מיקס כתוב, ואתם עלו לשלום אל אביכם. אומר המדרש שם במקום, יצא רוח הקודש וצבחה ואמרה, מה היא אמרה? שלום רב לא אוהב תורתך. כך הוא אמר, שלום רב לא אוהב תורתך. שואל הבני יששכר, לא מבין, מה הקשר? בגלל שכתוב, ואתם עלו בשלום אל אביכם, לכן מה? שלום רב לא אוהב תורתך, מה הקשר? וחוץ מזה הוא שואל, תסביר לי מה ההבדל בין שלום לבין שלום רב. אתה יכול להסביר לי מה זה שלום רב? אתה פוגש את מי שאומר שלום, אתה אומר לו שלום רב?
מה זה שלום רב? אומר שלום, שלום שלום. מה זה שלום רב? מה המשמעות כאן? שבת קול יצא וספחה, שלום רב לא אוהב תורתך, ככה שואל אבני יששכר, שאלה מאוד יפה. טוב, כדי לבאר את הדברים, ניכנס בסייעתא דשמיא, לסוגיית י"ג מידות של רחמים, וננסה לדלות משם קצת רחמי שמיים על כל עם ישראל, בסייעתא דשמיא, ונפתח בדברי הגמרא, במסכת ראש השנה בדף י"ז. ויעבור השם על פניו ויקרא, אומר רבי יוחנן, אלמלא מקרא שכתוב אי אפשר לאומרו, מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, והראה לו למשה סדר תפילה, ואמר לו, כל זמן שישראל חוטאים, יעשו לפניי כסדר הזה ואני מוחה להם. אז אמנם משה רבינו לא ביקש עד סוף כל הדורות, אבל הוא אמר לו, הם יעשו לפניי כסדר הזה, אני מוחה להם, זה מה שכתוב. מה כתוב כאן? מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, במה הוא התעטף? אומר המהרש"ו, ובספר ישן מחוכמת המקובלים מצאתי, וזה לשונו, נתעטף הקדוש ברוך הוא באותה טלית לבנה שנתעטף בבריאתו של עולם, שעליו נאמר, עוטה אור כסלמה, שמה? שהבהיק מסוף העולם ועד סופו. עם אותו טלית שהקדוש ברוך הוא התעטף בשעת בריאת העולם, כמו שנאמר, עוטה אור כסלמה, עם אותו טלית הקדוש ברוך הוא כאן הראה למשה רבינו סדר תפילה. אלה הדברים שכתובים כאן. אומר רבי יהודה, ברית קרותה להיות ג' מידות שאינם חוזרות ריקם. יש כאן הבטחה של הקדוש ברוך הוא שנאמר, הנה אנוכי קוראת ברית, הקדוש ברוך הוא קראת ברית. מה הוא קראת? מי שיאמר י' ג' מידות, הבקשה שלו לא חוזרת ריקם. עד כאן הדברים שמופיע בגמרא, ראש השנה, י' ז' עמוד ב'. רבותיי, מה זה הברית הזאת? מה זה הפעולה? מה עושה י' ג' מידות של רחמים? מה הסוד הטמון כאן? ננסה להבין בסייעתא דשמיא. הרב פינקוס זצ"ל, בספרו על פרשת השבוע, עומד על שאלה מאוד יפה. הוא עומד, מה זה הזכות הזאת של י"ג מידות של רחמים? הוא מביא מדרש, המדרש מופיע גם כאן בפרשס קיטיסו, גם בתנחומה, גם ברבה, מופיע גם בדברים רבה, בתחילת החומש, פרשת ואתחנן על הפסוק ואתחנן אל השם. אומרים חז"ל, בשעה שעלה משה למרום אצל הקדוש ברוך הוא, התחיל אומר, הרי נינה את כבודיך. הראה לו הקדוש ברוך הוא כל מה שלמעלה, ומתן שכרן של כל אחד ואחד. אמר לו משה, ריבון העולמים, האוצר הזה של מי? אני רואה פה אוצר, מה זה? ברוך השם, של מי? אמר לו, זה אוצר של עמלי תורה. והאוצר הזה של מי? אמר לו, האוצר הזה שייך לעושי צדקה. זה הדברים שמופיע בספר בדברים רבה. אותו דבר תמצאו בפרשת קיטיסו, בתנחומה, עוד חף דלת. באותה שעה שאל משה רבינו, הוא אומר, מה זה השכר של הצדיקים? אמר לקדוש ברוך הוא, אני נותן לכל אחד לפי מעשיו. והוא שואל, אוצר הזה של מי הוא? אומר לו, של עושה צדקות. והאוצר הזה של מי הוא? הוא אומר לו, של בעלי תורה. והאוצר הזה של מי הוא? אמר לו, של מכבדי לומד תורה. הוא מראה לו אוצר גדול מכולם. אומר לו, ריבונו של עולם, האוצר הזה של מי הוא? אמר לו, למי שיש לו מעשים טובים, אני נותן לו מסחרו, ומי שאין לו, מחינם אני נותן לו. וזהו שנאמר, וחנותי את אשר אחון. אותו דבר מופיע במדרש רבה, אחר כך הראה לו אוצר גדול, אמר לו, מוישה, ריבון עולמים, וזה של מי הוא? אמר לו, למי שאין לו מעשים, אני נותן לו מן המוצר הזה של חינם, שנאמר, וחנותי את אשר אחון. במדרש רבה, שמות רבה, פרשה ממהי, אומרים חז"ל, באותה שעה הראה לו הקדוש ברוך הוא את כל האוצרות של מתן שכרן של צדיקים. הוא אומר, האוצר הזה של מי? אמר לו, של עושי מצוות. והאוצר הזה של מי? אמר לו, של מגדלי יתומים. ואחר כך הראה לו אוצר גדול ושאל, של מי הוא? אמר לו, האוצר הזה, אתה יודע למי שייך? ומי שעושה, אין לו זכויות, ואני נותן לו שכר בחינם. הדבר הזה חוזר על עצמו כל הזמן, הוא הראה לו אוצרות של מגדלי יתומים ושל עושי צדקות. ושל לומדי תורה, של עמלי תורה, ושל מכבדי תורה, אבל כל זה מוגבל. כל מה שאתה רואה שמה זה שכר מוגבל. מה יש לך שכר אינסופי? זה אוצר מתנת חינם. חינם זה אינסוף. אומר הרב פינקוס זצ"ל, דע לך, לכל האוצרות יש אפשר לתחום אותם. למה? יש גבול הצדקה שאדם נותן. יש גבול לעמל שאדם עומד בתורה. יש גבולות. לדבר אחד אין גבול. אתה יודע מה אין גבול? לחינם. חינם אין גבול, רבותיי, אוויר זה בחינם, אוויר אין גבול. מים עולה כסף, לפעמים נסגר השיבר,
ברוך השם. אז יש לך שתיים, נסגר, זה מוגבל. חיטה, לחם לא עולה יקר. לפעמים יש מחסור בחיטה, אוקראינה. אין חיטים, אז מתייקר. אוויר יש תמיד. זה אוצר מתת חינם. האוצר מתת חינם של הקדוש ברוך הוא, אין לו חשבון. ולכן אומרים חז"ל, האוצר הזה הוא האוצר הכי גדול שיש בשמיים. אלה הדברים. אומר הרב פינקוס דבר פלא. בוא ותראה. שכל האוצרות מוגבלים. למה? כי אדם גם מוגבל בנתינה, נותן צדקה. אבל הנתינה שלו היא מוגבלת, לא תמיד הוא יכול לתת צדקה, וגם הצדקה שהוא נותן היא מוגבלת. הוא לא יכול להפוך להיות עני. אותו דבר, עמלי תורה, יש גם גבול כמה אדם עומל בתורה, עומל ללא סוף. אבל זה גם מוגבל בכוחות שהוא לא הולך לישון. כל דבר מוגבל. השכר הזה של חינם, הוא אומר לא מוגבל, הוא נצחי, הוא כל הזמן ניתן לך בלי שום הפסקה. כולנו יודעים, סתם סיפור שהוא לא מביא, נקדימון בן גוריון, שפגש רבי יוחנן בן זכאי נשיא ישראל את הבת של נקדימון בן גוריון, מלקטת זרעוני שעורים ובגללם במדם של ערבים, גמרא במסכת כתובות. אמר, ביתי בת מי את, מי את? מה היא אומרת לו? ביתו של נקדימון בן גוריון אני. אומר, אני הייתי מסדר קידושין שלך, אני זוכר מה אבא שלך כתב לך בכתובה, ומה חמיך וחמותך כתבו בכתובה, איפה כל הכסף? איפה כל הכסף הלך? מיליוני דולרים, לאן הלך? זה עוד לא היה תקופה של הרפורמה המשפטית שכל הכסף ברח החוצה. אומר, אז איך יכול להיות עכשיו שאין לך כסף? אומר, איפה כל הכסף הלך? מה התשובה? הכסף לא הלך. אמרה ביתו של נקדימון בן גוריון, אבא לא נתן צדקה כמו שצריך. מה אומרת הגמרא? לא נתן צדקה כמו שצריך? אומרת הגמרא, היו פושטים לו שטיחים, והיה הולך עליו, ואחרי זה השטיחים מחולקים לעניים. אומרת הגמרא, הנה עמי, אומרת הגמרא, לכבוי דיו כעובד. הוא עשה את זה לכבודו. חוץ מזה שהוא לא נתן מספיק. אם אדם מרוויח 100 מיליון שקל לשנה, ונותן 5 מיליון שקל לצדקה, זה לא נקרא כדי ביו כעובד. הראשי מנה אומר, כדי לקבל את הברכה של ציוויסט ברכוס, היא לתת 50%, כך הוא אמר. 50%, זה נקרא שותף. מה זה שותף? שאתה נותן לתלמיד חכם כמה לירות? אתה רוצה להיות שותף איתו, תן לו חצי מהכסף שלך. יכול להיות שהוא לא צריך את זה בכלל, אבל זה נקרא שותף. אלה הדברים שלמדנו כאן. אז אוצר מוגבל, אתה נותן, זה מוגבל. אוצר מתנת חינם לא מוגבל, הוא כל הזמן נמצא. שואל הרב פינקוס, דבר נפלא ביותר, תראה, שאחרי שאתה אומר י' ג' מידות של רחמים, לא מופיע שום בקשה. שאתה אומר למישהו, תשמע, אתה ככה, אתה ככה, אתה ככה, ככה, בבקשה, תעשה ככה וככה. אתה אומר, השם, השם, כן, רחום וחנון, לכפיים ואוהב חסד אמת, נוצא חסד אלפים, נוצא עוון ופשע וחטאה ונקה. זהו! תבקש משהו, אין בקשות. אומר הפינקו, אתה יודע למה אין בקשות? אמשול לך משל למה הדבר דומה. אדם מגיע לעשיר, עשיר מופלג. הוא פוגש את העשיר, נוצץ לו את היד, אומר, תשמע, רב מוישה, אני רוצה לומר לך, שמעתי עליך שיש לך לב גדול, ויש לך עין טובה, ואתה נותן הרבה כסף. הוא צריך להסביר לו עוד משהו. מה ההמשך? הבנתי. מכניס את היד לכיס ונותן, אתה לא צריך לו, אז בבקשה תיתן. עצם זה שאתה משפיע על השבחים, השבחים האלה כבר מעניקים לך, זה נותן לך את השפע, אומר הרב פינקוס. אבל דבר אחד צריך לדעת, שאתה הולך לבקש, תדע שלא מגיע לך. אם אתה חושב שמגיע לך, לא תזכה להערה שיש בי"ג במידות של רחמים. למה? כי י"ג במידות של רחמים בא מהערה שנקראת בשם חנון. ולכן משה רבנו שהתחנן לקדוש ברוך הוא, מה אמר? והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מה הוא ביקש? רחמים, לא מגיע לי. מאוצר מתנת חינם, והתחנן. אני מבקש לך, ריבונו של עולם, רחמים, מאוצר מתנת חינם. ולכן משה רבנו פותח והתחנן, מאוצר מתנת חינם. ולכן נאמר במשנה באבות, אומרת המשנה, כשאתה מתפלל, עלתה תפילתך כבר אל הרחמים ותחנונים לפני המקום. וכך נפסק בשולחן ערוך. שתתפלל דרך תחנונים כרש המבקש בפתח. פירוש הדבר, שאתה בא לקדוש ברוך הוא ומבקש מאוצר מתנת חינם, להגיע לך לא מגיע לך כלום, כלום. חז"ל הקדושים אומרים במדרש, אין לו לאדם כלום אצל בורו, הוא לא חייב לך כלום. אתה כל מצוות שתעשה בחיים, לא גמרת לשלם נשימה אחת שהקדוש ברוך הוא נתן לך לנשום כאן בעולם הזה. תגיד, אני לומד ואני מתפלל, הוא לא חייב לך כלום. אתה חייב לעשות את זה בגלל שהוא ברא אותך. ברא אותך, הקדוש ברוך הוא, איך אומרים חז"ל במדרש, מעולם, הקדוש ברוך הוא לא ביקש למול את הבן עד שהוא לא נתן לך בן. הוא לא ציווה אותך לעשות מכה עד שלא נתן לך בית. כל דבר הוא נתן לך קודם ועל זה הוא ציווה אותך. אתה רוצה לבוא לבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות רק דרך אחת.
מהי הדרך? תחנונים. לא מגיע לך מאוצר מתנת חינם. זה הדבר הגדול שמלמדים אותנו רבותינו. עד כאן, אומר הרב פינקוס זצ"ל, סוד י"ג מידות של רחמים, ידיעה, לא מגיע לך כלום, אתה מקבל מאוצר מתנת חינם. זה הסוד של י"ג מידות של רחמים, על פי תורתו ומשנתו של הרב פינקוס, זכר צדיק לברכה. בספר שביב אור, כותב הרב שביב אור, תשובה נפלאה ביותר. אומר, בוא ותראה שני דברים שמופיעים בתנא ואליהו. הראשון מופיע בתנא ואליהו, זאת הפרק חד ג', על הפסוק, יענך השם ביום צרה. אומר התנא ואליהו, כי היה דוד יודע שעתיד בית המקדש להיות חרב, והקורבנות בטלים בעוונותיהם של ישראל, והיה דוד מסתער על ישראל, במה יכפרה לעוונותיהם, במה זה יתכפר? אומר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, בשעה שהצרות באות על ישראל בעוונותיהם, יעמדו לפני יחד באגודה אחת, ויתוודו על עוונותיהם לפני, ויאמרו לפני סדר סליחה, ואני אענה אותם. זה י"ג מידות של רחמים. ובמה גילה אותם הקדוש ברוך הוא זאת? אומר רבי יוחנן, הקדוש ברוך הוא גילה בפסוק, ויעבור השם על פניו ויקרא, השם השם כל רחום וחנון. אומר התנא ואליהו, בשעה שישראל מתקבצים לפני, ועומדים לפני באגודה אחת, ואומרים לפני, סדר, סליחה, אני אענה אותם, שנאמר, השם הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. יוצא שמה? שהסוד שמופיע כאן בקטע הראשון, הוא סוד של האחדות. כאשר כולם עומדים באגודה אחת, אולי כאן זה חלק מהמקורות, שאי אפשר לומר י"ג במידות של רחמים ביחיד. צריך שזה ציבור. רק אם יש ציבור, אתה יכול לשכנע, בלי ציבור, זה לא הולך. ממשיך התנא ואליהו, זאת הפרק ו', מה הדבר הנוסף, אומר המדרש, דע לך שלזכות ההנהגה של י"ג מידות של רחמים, אתה יכול לדעת על ידי מה? על ידי סיפור שבחיו של הקדוש ברוך הוא. זה שאתה מספר שבחיו של הקדוש ברוך הוא, ואתה אומר כמה הקדוש ברוך הוא גדול, אם אתה מספר כמה הקדוש ברוך הוא גדול, זה מביא לך את ההשפעה הזאת. אמרו חז"ל, ממידת רחב של הקדוש ברוך הוא אתה למד, שרחמיו של הקדוש ברוך הוא מרובים בעולם. ולכך נדמה משה באותה שעה שנאמר, ואתה אם מצאתי חן בעיניך, עוד יהיה נא את דרכיך. אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, משה, אין אתה יכול לעמוד על כל מידותיי, אלא אני מודיעך מקצת מידותיי, כשאני רואה את בני אדם, אף על פי שאין בהם תהילה ושבח של תורה ומעשים טובים, לא במעשה ידיהם ולא במעשה אבותיהם, אלא רק בשביל שהם עומדים ומודים ומברכים ומשבחים ומרבים תחנונים לפניי, אני נזקק להם וכופה להם מזונותיהם. שמעתם? אדם מודה ומשבח ואומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה, ואתה אומר לקדוש ברוך הוא כמה הוא גדול, ואתה מספר לעצמך גם כמה הוא גדול. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. וכתיב אני אעביר כל טובי על פניך, טובי לא נאמר, אלא כל טובי. מה זה כל טובי? אומר השי למוי ראשם בתנא ואליהו, כל טובי, אם היה כתוב רק טובי, משמע שהקדוש ברוך הוא עושה את זה רק לצדיקים ורק לטובים. לכך נאמר כל טובי, שאף הרשעים בכלל זה. באותו רגע שהרשעים מה? יגידו שבחיו של הקדוש ברוך הוא, וחנותי את אשר אחון וירחמתי את אשר ארחם. ומה זה אף על פי שאינו הגון ואינו כדאי? אומר התנא ואליהו, אין בו תהילה ושבח של תורה ומעשים טובים, לא במעשה ידיו ולא במעשה אבותיו. אז מהו התנאי? בתנאי אחד, אם הוא עומד ומשבח את בורו, הוא אומר מרבה בתחנונים, הוא זוכה להארת י"ג במידות של רחמים. בא הזוהר הקדוש בפרשת תרומה עמוד קל"ב ואומר שלמרות שאנחנו לא אומרים י"ג במידות של רחמים בשבת, ואנחנו לא אומרים י"ג במידות של רחמים בחגים, אבל כל יום יש לנו י"ג במידות של רחמים. איפה? אולי אנחנו לא יודעים את זה. אני אקריא לכם את הזוהר. כיוון שמגיע אדם להשתבח, אדם אומר השתבח שמך לעד מלכנו, גמרת פסוקי זה זמרה, התחלת בברוך שאמר גמרת בהשתבח, אומר שבהשתבח, לוקח הקדוש ברוך את אותו כתר ושם אותו לפניו, ועל ידי זה כנסת ישראל מתחילה להתקן כדי לבוא לפני המלך העליון, וצריך לכלול אותה בי"ג מידות של רחמים העליונות שמהם הן מתחברות, וכאן הם י"ג שבחים כנגד י"ג מידות. מה זה? שיר ושבחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה, נצח, דולה וגבורה, תהילה ותפארת,
קדושה ומלכות, 13 שבחים כנגד י' ג' מידות של רחמים, אומר הזוהר. אז גם ביום שאין לך י' ג', כמו ביום שהוא חג בשבת קודש, גם כאן אתה אומר י' ג' מידות של רחמים. על כן אומר הזוהר הקדוש, צריך להיזהר שלא לדבר באמצע. אתה אומר שיר ושבוכו, מי ששואל אותך מה שעה, אתה אומר, נו, אתה מפסיק בי' ג' מידות של רחמים, זה סכנה גדולה מאוד. לכן לשים לב שלא לדבר כלל, שלא יפסיק ביניהם. ומפסיק ביניהם, הוא כותב, מתחת כנפי הקרובים יוצאת שלבת, ואומר פלוני, שהפסיק אהבתו של הקדוש ברוך הוא, ייקלה ויפסקו חייו. עד כאן מופיע בזוהר הקדוש, עד כמה צריך להיזהר שלא להפסיק באותם 13 מידות של רחמים. למדנו מכאן, אומר הספר הזה, שהזכרנו את שמו, אומר לנו שביבו, שתדע לך, שהזכות הגדולה של י' ג' מידות של רחמים, הוא על ידי סיפור שבחו של הקדוש ברוך הוא. זה הזכות. אז למדנו את הרב פינקוס שאומר שמה, ש13 מידות של רחמים, זה הבחינה של מה? לדעת כמה הקדוש ברוך הוא גדול, ואתה מספר שבחו של הקדוש ברוך הוא. עצם זה שאתה מספר שבחו של הקדוש ברוך הוא, זה מעניק לך את מה? את ההנהגה הזאת של מידת הרחמים, אבל בתנאי אחד. מה התנאי? שתדע שלא מגיע לך כלום. אתה בא מצד המידה שנקראת חנון, לא מגיע לך כלום, ואתה בא מבקש רחמים, כמו בית חנן. אתה בא לבקש, כי אני בפתח, אתה זוכה. אומר הספר שביבור, לא. העניין הזה של י' ג' מידות של רחמים, הזכות הגדולה שלה זה סיפור שבחי המקום. אתה מספר את שבחיו, כשאתה מספר את שבחיו, אתה זוכה להשפעה הגדולה. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו כאן בדברי רבותינו. אם שמתם לב, כולם מדברים על דבר אחד, סיפור שבחיו של מקום. כי אני בפתח, לא כי אני בפתח, כל סיפור של שבחיו. בא רבינו בחיי ואומר, עיקר העבודה של י' ג' מידות של רחמים, זה בגלל שהיום אין לנו לא בית מקדש, ולא כהן גדול, ולא קורבן, ולא מזבח, אין לנו כלום. הדבר היחידי שיכול להביא כפרת עוונות, זה רק דבר אחד. י' ג' מידות של רחמים. כותב רבינו בחיי כאן פרשת כי תשא באותם דברים, בקד הקמח. וצריך אתה לדעת כי כל המבין י' ג' מידות, ויודע פירושן ועיקרם, לא רק לומר אותם, לדעת אותם, מה אתה אומר? ומתפלל בהם בכוונה, אין תפילתו חוזרת ריקם. אלא אם כן, אומר רבנו בחיי, היו בידו עבירות המעכבות את זה. והנה בזמן הזה, שאנחנו רואים בגלות, ואין לנו כהן גדול לחפר, וכל חטותינו אין לנו מי שיחפר על חטותינו, ואין לנו מזבח להקריב עליו קורבנות, ואין בית מקדש להתפלל בתוכו, לא נשאר לנו לפני השם בלתי עם תפילותינו וי' ג' למידותיו. ומתוך י' ג' מידות אלו, כותב רבנו בחיי, למדנו סדר תפילה ובקשת רחמים מאת אדון הכל יתעלה. עד כאן הדברים שכותב הספר רבנו בחיי. רבותיי, בדברים האלה אנחנו נכנסים למחלוקת, ראשונים ואחרונים. האם מה שנאמר למשה רבנו, השם השם כל רחום וחנון, דיה באמירה גרידה או צריך עשייה? למה? עד עכשיו הבאנו רש"י שאומר, יזכירו לפניי, והם נענים. רש"י במסכת ראש השנה אומר שצריך מה לעשות, אם נגיד י' ג' מידות של רחמים ביום תעניתנו נבשה. אומר לנו רבנו בחיי, צריך להגיד. אומר הרב פינקוס, אז יש אתה בא כי אני בפתח, ואתה אומר, רחום וחנון אתה נענה. אומר שביבור, אתה מספר שבחו של מקום אתה. יוצא שמה, הכל זה במלל. אתה אומר, השם השם כל רחום וחנון. בא הספר צידה לדרך, מבעל הבאר שבע, ושואל, ויש מקשים? יש שאלה יפה. הלא אנו רואים הרבה פעמים שאנחנו מתפללים י' ג' מידות של רחמים, והבקשות חוזרות ריקה. מה מבטיח משה רבינו אם יגידו לפניי כסדר הזה ברית כרותה, שמה? שהתפילה לא חוזרת ריקה. שואל הצדה לדרך, שאלו שאלה. מי השואל שאלה? שואל השאלה, קוראים לו אלשך. האלשך הקדוש, הוא שואל את השאלה הזאת. אומרים ולא נענים. אתה אומר י' ג' מידות, במפורט יוסף ביום כיפור, כמה הספרדים אומרים? 26 פעמים, השם השם. נו, אמרת 26 פעמים, זה ודאי שאתה מחופר מכל העבר, לא? ואתה רואה יום כיפור, גיגשתי בקשה ל10 מיליון שקלים, כדי שברוך השם, יש לי 10 ילדים לחתן, ואני צריך לתת לכל אחד דירה באפולה או במטולה, וזה עולה 1 מיליון שקל במחיר למשתכן,
וברוך השם צריך לתת 10 מיליון שקל, ואתה אומר, ריבונו של עולם, אני צריך כסף, לא בשבילי חס וחלילה. אני טוב לי, אבל יש 10 ילדים, תחתן אותם. אתה רוצה שאני אגדל אותם בבית? תחתן אותם. מה ביקשתי? כולה 10 מיליון. מה ביקשתי? 100 מיליון? כולה 10 מיליון. גם לא בשבילי, בשביל מי? בשביל הילדים שקנות להם דירות, שיהיה הכל בסדר גמור. ומה התשובה? זה לא עולה. שאלה, אל שכה קודש, הנה אתה רואה, אומרים, ולא נענה. ומה התשובה שהוא אמר, אל שכה קודש? אמירה לבד לא מספיק. לא מספיק אמירה. מה צריך להגיד? יעשו לפני כסדר הזה. זה לשון הגמרא בראש השונה. אומר הקדוש ברוך הוא מלמד שהתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, ואמר, אם יעשו לפני כסדר הזה, הם נענים. מה זה יעשו לפני? מה זה יעשו? אומר הספר, אל שכה קודש, כתוב שהקדוש ברוך הוא רחום אף אתה רחום, כמו שהגמרא אומרת בשבס, והלכת בדרוכוב, מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון, מהו גומל חסדים אף אתה גומל חסדים, מהו מעביר על פשע, גם אתה מעביר על פשע. אז כל זמן שאתה לא עושה את זה, אתה לא נענה, אומר אל שכה קודש. לא כתוב יאמרו, כתוב יעשו. אז לכן לא עושים, לא מקבלים. כך אומר אל שכה קדוש. אומר הספר צד על הדרך, אין זה אמת, זה לא נכון. למה? כי רשי הקדוש אומר לא ככה. מה אומר רשי? אומר רשי בפרשת כי תיסו, ברית כרותה להיות ג' מידות שאינם חוזרות ריקם. כך אומר רשי, מה? אומר רשי שמלמד את ישראל לעשות כן, ועל ידי שיזכירו לפני רחום וחנון, יהיו נענים, כי רחמי לא קלים. לא כתוב יעשו, מה כתוב? יזכירו, זה מה שכתוב רשי כאן בפרשה. בגמרא בראש השונה כתוב, אומר רשי, שאם יזכירו מישראל בתפילת תעניתם, אינם חוזרות ריקם. לא כתוב כאן יעשו, כתוב מה? יגידו. אומר הצד על הדרך, והקושייה מעיקר הלקה. כל הקושייה הזאת שאחד אומר, אמרתי ולא קיבלתי תשובה. מי אמר שלא קיבלת תשובה? מי אמר שהבקשה חזרה ריקם? ביקשת 10 מיליון שקל, והשנה קיבלת 60,000. אומר, זה לא נקרא. זה לא נקרא. אומר, לא כתוב שהבקשה תתמלא במלואה. מה כתוב? הבקשה אינה חוזרת ריקם. זה מה שהוא ביקש, נכון? אתם מכירים את הסיפור הזה, שאחד כתב מכתב לקדוש ברוך הוא, שהוא צריך דחוף 1,000 שקל. הוא לא יודע איך לכתוב, אז הוא כתב לכבוד מלך מאחרי המלכים הקדוש ברוך הוא. זה הכל, והוא כתב את הכתובת שלו מאחורה. נו, הגיע לבית הדואר. הגיע לבית הדואר, הוא שאלו את המנהל את הסניף בית הדואר, מה עושים עם זה? אומר, תביא את זה. פותח את המכתב, למרות חרם לרבנו גרשום, פתח את המכתב, וקרא ריבונו של עולם, אני צריך כך וכך כסף. נו, גם מה הוא צריך? 1,000 שקל. נו, הלך מנהל בית הדואר, אסף מכל העובדים, אמר, תראו, בן אדם מסכן, בוא ניתן לו. שם לו 500 שקל, סגר את זה, וכתב, לכבוד זה וזה, מאת מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ושלח את זה חזרה. ושם לו את זה בדואר, ברוך השם, קיבל את זה, פתח, יש 500 שקל. עומד שם ואומר, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, תראה מה זה. ביקשתי 1,050% הורידו בדואר. אל תשלח איתם אף פעם שום דבר יותר. אל תשלח איתם, ישירות אצלי, לא דרך הדואר. פירוש הדבר, אומר הספר, צדה לדרך, אתה מבקש בקשה מהקדוש ברוך הוא, אתה חושב שהוא חייב לענות להכל? תפילו יישמי קצת, אומר, קצת קיבלת. זה מה שהוא אומר. ואפילו אפס קצה הוא תראה, וכולו לא תראה. מה אתה חושב? שעל המקום צריך לאשר לך 10 מיליון, והוא מאשר לך השנה 100,000. גם טוב. תתחיל עם 100,000, תרתום עסקה על 100,000 שקל, בעזרת השם, עד שיבנה בעזרת השם, אז תקבל הלאה את הכסף. מה אתה חושב שצריך להכות הכל? מקור אלי קקושיה. כתוב במקום, יעשו לפני כסדר הזה. מה זה יעשו לפני? שואל הספר, צדה לדרך. כתוב יעשו, כך אומר אל שכה קודש. מה זה יעשו? הכוונה להיות ג' מידות של רחמים. מהו רחום? אף אתה רחום. אומר הצדה לדרך לא. הקדוש ברוך הוא מעשה, התעטף בטלית כשליח ציבור, ואמר, ככה יעשו. אומר הצדה לדרך, מה צריך לעשות כשאומרים יהיות ג' מידות של רחמים? אתה יודע מה צריך לעשות? להתעטף בטלית. זה מה שהוא אמר, יעשו לפני. לא שיעשו יודגי ממידות של רחמים, אלא יעשו לפני, יתעטפו בתלית, העטיפה הזאת בתלית תהיה כמו שהקדוש ברוך הוא אמר. עד כאן הדברים שכותב הספר צדה לדרך. ספר העיקרים, מאמר שני, פרק ח', רצה לומר שראו הקדוש ברוך הוא ממרות הצובות, כי באילו היודגי ממידות ראוי להתפלל לפניו, שהם תוארים מתייחסים אליו מצד הדרכים שהוא מנהיג בהם את בריאותיו, והתוארים שהם מצד פעולותיו, כגון אלו, לפי דעת הרמב״ם, רשאי לה ללא בהם, ולבקש מלפניו בהם. עד כאן ספר העיקרים, גם הוא אומר שמה? שהעיקר זה התפילה שמתפללים. עד כאן הדברים.
רבותיי, בא ספר סור המור, ודבר ראשון, מביאים כולם ראייה לדבר הזה. מה אנחנו אומרים בשעה שאנחנו אומרים י' ג' מידות של רחמים? כל הורית לנו לומר 13. אתה לא אומר כל הורית לנו לומר לעשות 13. מה כתוב? כל הורית לנו לומר 13. אז אם אתה אומר לומר 13, סימן שמה? שהעיקר הוא מה? העיקר הוא באמירה? אז איך אתה אומר שכאן האמירה הוא בעשייה? הנה אומר, כל הורית לנו לומר 13, באמירה גרידה. כך מופיע במפרשים, שאלה נפלאה. בא ספר צור המור, ואומר בפרשת קיטיסו, רואים הרבה פעמים באבונותינו שאנו מעוטפים בתלית. מה אמר לנו מקודם בעל סדל על הדרך? צריך להיות עטופים בתלית. ואין, אנו נענים. אמרת עטופים בתלית, התעטפנו בתלית. אבל מה? אלא מה הכוונה? אומר הספר צור המור, הקדוש ברוך הוא לא התכוון באמירה. אלא מה? רצונו של הקדוש ברוך הוא שנעשה כסדר הזה, לרחם על הבריות, לכונן דלים ולהאריך אפיים, ולעשות חסד אלו לאלו, ולעבור על מידותיהם. אדם כזה שעושה כך, מובטח, שאין התפילה חוזרת ריקם. אבל אם, אומר הספר צור המור, האדם יהיה אכזרי, ומה? ועושה רשעה. אדם מתאכזר על בני הבית שלו, מתאכזר על אשתו, מתאכזר לילדים שלו, מתאכזר לשכנים שלו, מתאכזר לחברים שלו. והוא אומר, הנה, אני אומר, י"ג במידות של רחמים. אומר הצור המור, כל שכן שבהזכרת י"ג במידות של רחמים, הוא נתפס. למה? וזה מקום, אומר הוא, וחנותי את אשר אחון למי שראוי לחוס ולרחם. אבל אחד שעושה בדיוק להפך, הוא לא מרחם, לא על בני הבית שלו, ולא על הסובבים אותו, ולא על אף אחד, הוא לא יכול לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד, כל רחום וחנון, תרחם עליי, אומר, למה שאני רחם עליך? אם אתה לא מרחם על אשתך, היא צריכה עזרה. ואתה אומר, יושב מן הצד, ערב פסח עכשיו. מה אומר? מכירים את הסיפור שפעם באה אישה אחת, השכנה שלה דווקא, את יכולה לעזור לי להזיז את הספה? זאת אומרת, מה הספה? זה ספה שוקלת 50 קילו. חכי שבעלך יבוא, יעזור לך להזיז. אומרת, אני מעדיפה עכשיו, כי אחרת אני צריכה להזיז את הספה איתו ביחד. אז זה שוקל 150 קילו. בואי נעזיז כשהוא לא פה, כשהוא בא, הוא מסתרע כבר על הספה, ואני צריכה להזיז איתו ביחד. פירוש הדבר, כשאתה מתאכזר על בני המשפחה שלך, אתה לא יכול לבוא אחר כך ולהגיד, בוא תעזור לי. רק אדם שמתנהג בצורה כזאת שמה, שהוא מרחם על הבריות, הוא יכול לבוא לבקש. כך כותב הספר צור המור. בא על שך הקודש, ואומר, ושמעתי בשם ספר לבנת הספיר, שדקדק באומרו יעשו לפניי, ולא אמר אמרו לפניי. כי בזה תשובה על קצת בלתי נענים על הסדר הזה. מה אומרים ולא מקבלים תשובה מהקדוש ברוך הוא? כי מה שהקדוש ברוך הוא אמר, שאינם חוזרות ריקם, הוא בעשותינו אלו המידות. אבל באמירה ובלי מעשה, לא יהיה כן. אם אדם רק אומר, אין בזה שום דבר. אלה הדברים שכותב הספר, על שך הקודש פרש השלח בשם ספר לבנת הספיר. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. ואני רוצה ברשותכם ללכת לעוד נקודה אחת. בא ספר תומר דבויו, הרמק, סוף פרק א', כותב הרמק, נקרא את הדברים שלו בפנים, הוא הרי מבאר את מה? מבאר את החלק שמופיע סוג אחר של י"ג במידות של רחמים, שם מופיע מי כמוך. כך כמו זה, מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו, לא החזיק לעד אפו, אנחנו אומרים את זה בתשליך, אנחנו אומרים את זה, ושם הולך התומר דבורה לבאר איך זה מתחבר לי"ג במידות של רחמים. כותב שמה תומר דבורה, רבותיי, אדוננו הרמק, רבי משה קורדוברו. עד כאן הגיע י"ג מידות שבהם יהיה האדם דומה אל קונו, שמידות של רחמים עליונות וסגולתן, כמו שיהיה האדם מתנהג למטה, כך יזכה לפתוח לו מידה עליונה מלמעלה ממש, כפי מה שהתנהג כן, כמו שהוא מתנהג משפיע מלמעלה. וזה גורם שאותה מידה תאיר בעולם, שלכן אל ילוזו מעיני השכל, י"ג מידות אלו, והפסוק לא יסוף מפיו ה-י"ג מידות, כדי שיהיה לו למזכרת, כאשר יבוא לו מעשה שיצטרך להשתמש במידה אחת, מהם יזכור, הרי זה תלוי במידה פלונית, איני רוצה לזוז ממנה, שלא תתעלם, ועל ידי כך, אומר, תסתלק המידה הזאת מן העולם. לכן, מה הוא אומר? צריך לעשות את המידה הזאת, עשייה ולא אמירה. רבותיי, בא הספר עין יעקב, העיון יעקב בעין יעקב, על מה שנאמר, שהקדוש ברוך הוא התעטף ואמר יעשו לפניי כסדר הזה, והוא מביא מדרש יפה מאוד שמופיע בספר עובדיה,
כתוב בספר עובדיה של העתיד לבוא, עשיו עולה למרום, ואתם יודעים איפה הוא מתיישב? ליד, לא פחות, ליד יעקב אבינו. ליד יעקב אבינו. אומר הפסוק, אם תקביה כנשר, ובין כוכבים סימקיניך, משם אוריתך נאום השם. עולה עשיו למעלה, ויושב לא פחות ולא יותר, איפה? ליד מי? ליד יעקב אבינו, שנאמר, אם בין כוכבים סימקיניך. למי קוראים כוכב? דרך כוכב? יעקב. יעקב אבינו, זה דרך כוכב. הוא בא מתיישב ליעקב, אנחנו אחים, יא אחי, אה? מור השם, מגיע עשיו, אומר, הוא מתעטב בתלית. שואל הספר עיון יעקב, למה הוא מתעטב בתלית? יכול לבוא עם הכובע הטמבל שלו, למה הוא צריך להתעטב בתלית? כמו שהוא הסתובב פעם עם כובע סומבררו, עם חולצה מספר 10, אותו דבר יבוא למעלה, למה הוא צריך דווקא לבוא, דווקא עם תלית על הראש, מה יש כאן בעניין הזה? אומר הספר עיון יעקב דובר פלא, עשיו בא ואומר, בוא יעקב, אני רוצה להשתשב את ידך, אומר, מי אתה תשב לידי? אתה שרוצה להרוג אותי כל הזמן? אתה גוזר עליי שמדות, גוזר עליי מוות, אתה תשב לידי? אומר עשיו, אני יודע מה לעשות, כדי מה? כדי להיפטר מהעונש. מה אני אעשה? מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא בתלית, ואמר י' ג' מידות של רחמים. ואז מה? אני אתעטף גם כן בתלית, אני אגיד יומי מידות, ואני אשב לידך יעקב אבינו. אומר לו יעקב, לא, מה פתאום, אין שום מושג כזה, למה לא? אמר לו, אם תקביה כנשר ובין כוכבים סימקיניך, משם אוריתך נאום השם, לא מספיק להגיד י' ג' מידות של רחמים. מה צריך לעשות? יעשו לפניי. אתה עשית את זה? אתה רחום? אתה חנון? חטפת ילדות מתחת יד אדוניהם, חטפת אנשים מיד בעליהם, הרקת אנשים, עשקת, כופר בעיקר, זה יעשו לפניי כסדר הזה. מיד הוא שולח אותו החוצה ואומר, משם אוריתך נאום השם. לא עוזר לומר י' ג' מידות. מה צריך להגיד? לעשות לפניו כסדר הזה. בא אחי המהר"ל בספרו ספר החיים ואומר, על פי זה תבין טוב מאוד, למה אנחנו אומרים י"ג מידות רק במניין? למה דווקא במניין? אומר הספר הזה דבר נפלא, אין אפשרות שיהיה לך כל המידות של הקדוש ברוך הוא. מידות של רחום וחנון, הרחפיים ורב חסד ואמת, נושא אבון ופשע וחטאה ונקה. רבותיי, אתם יודעים מה זה נושא אבון? הקדוש ברוך הוא בשעה שאתה עושה את העבירה, הוא מחזיק אותך. תאר לעצמך שמחזיק אותך ילד, ילד מחזיק אותך, אתה מחזיק ילד, והוא נותן לך כל הזמן סתירות. אתה ממשיך להחזיק אותו? אתה יכול להחזיק אותו, אבל אתה מסובב אותו. אתה מסובב אותו לצד השני, ואז הוא יכול למחוא כפיים. נכון? אם אתה תראה מכל, תח, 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 מה אתה עושה? אפשרות אחת לסובב אותו, או אפשרות שנייה לסובב אותו, אבל בצורה אחרת. נכון? מה עושה בן אדם? נושא לך צרות, מה אתה עושה? אתה מסובב אותו. איך כתוב בחז"ל הקדושים? כשאחד הלך להקריב קורבן, מה קרה לו? השתתק לו היד. זה מה שהיה צריך להיות. אדם שמדליק חשמל בשבת, מה צריך להיות? טק! מקבל שיתוק ונשאר ככה על החשמל. ככה הוא נשאר עד הבדלה. בשבוע הבא הוא לא מדליק חשמל. למה? זה נשאר ככה. בשעה שאתה מדליק חשמל בשבת, מי מזיז לך את היד? מי נותן לך את האנרגיה להזיז את היד? מי? הקדוש ברוך הוא. מה? נושא אבון. הוא מחזיק את אלה שעוברים עבירה, ומחזיק אותם. בבקשה, אתה רוצה את היד? בבקשה, אני אחזיק לך אותה. מה זה? איזה מין תופעה הזאת? אתה מסוגל, מישהו שעושה לך צרות, להמשיך להחזיק אותו? אתה מסוגל? איך אתה יכול להיות נושא אבון? איך אתה יכול להיות עובר על פשע? עובר על פשע. נושא אבון? בשעה שעובר אבונות, אתה מחזיק אותו? איך יכול להיות? אתה יכול להידבק במיותיו של הקדוש ברוך הוא. הרי באותו רגע שמי שעושה לך צרות, אתה מיד מסובב אותו על הרגע. אתה לא מחזיק אותו. שואל ספר החיים, איך יכול להיות שהבן אדם יהיה מושלם כזה, שגם רחום וגם חנון וגם ערך הפיים וגם רב חסד וגם אמת וגם נושא חסד אלפים, איך יכול להיות? אומר, לא יכול להיות. ולכן מה? צריכים לומר את זה במניין. הנה כאן יש 200 אנשים, מה עושים 200 אנשים? אחד הוא רחום, ואחד הוא חנון, ואחד הוא ערך הפיים, ואחד הוא רב חסד, ואחד הוא אמת, ואחד זה, כל אחד ביחד אנחנו פה כל הקבוצה, בתוכם נמצא 13 אנשים שכל אחד מתייחד במידה אחת. וזה שכל אחד מתייחד במידה אחת, ביחד, יש לנו י"ג במידות של רחמים, כך כותב אחי המהר"ל בספרו. אותו דברים תמצאו במאור ושמש, בפרשת ויחי, ובשם הגאונים. ומפני זה נפתחה הלכה פסוקה, שאין לומר י"ג במידות של רחמים, אלא בציבור, כשיש מניין ולא ביחידות. מפני שאין הדבר תלוי באמירה לבדה, אלא בעשותה.
אם עושה את המידות כנל, הנה בציבור, כשיש מניין, אז בכל אחד תמצא איזה מידה, מיוד ג' מידות של רחמים. ובזה חנון, ובזה רחפיים, ובזה רב חסד. ולכן כל זמן שיעשו לפניי כסדר הזה, אני מוכל באיזה ספר, אם כולם נמצאים ביחד, יש אחדות, הכל בסדר גמור. רבותיי, עם אלה הדברים, למדנו כאן יסוד נפלא, ובואו נלך הלאה. למדנו כאן שני שיטות. שיטה אחת לומר, ושיטה אחת לעשות. יש כאן מחלוקת כותבית. רש"י כותב להזכיר, רבינו בחייה אומר להזכיר, אלשיך הקדוש אומר לעשות, וככה מופיעים עוד כמה וכמה מפרשים, כמו שבנו בשם לבנת הספיר, שצריך לעשות ולא לומר. עד כאן הדברים. רבותיי, בלי להיכנס עכשיו למחלוקות, אני יכול עכשיו לדבר על המחלוקת הזאת, שניים, שלושה שיעורים. מאיפה מתחילים יודגים ממידות של רחמים? מאיפה מתחילים? יודגים ממידות, כתוב השם השם, כל רחום וחנון. מתחילים מהשם השם, יודגים ממידות של רחמים? יש אומרים שכן. השם הוא הראשון, והשם השני הוא השני, כל הוא השלישי, ורחום הוא הרביעי, וחנון הוא החמישי, יש. יש כאלה שאומרים לא, השם הראשון לא שייך ליודגים ממידות של רחמים. מאיפה מתחילים? מהשם השני. השם כל רחום וחנון. יש כאלה שאומרים, לא הראשון ולא השני. למה? כי הראשון והשני אומרת הגמרא במסכת ראש שנה. אני השם קודם שיחטא, ואני השם אחרי שיחטא. אז מאיפה מתחילים? מכל רחום וחנון. שם ההתחלה. בא ספר חסידים, אומר, לא השם ראשון ולא השם שני ולא כל שלישי. מאיפה מתחילים? מרחום. רחום וחנון לרחפיים. הכל זה נפקמינה, מאיפה אתה מתחיל? עד איפה זה הולך? איך מחברים? איזה מידות מחברים אותם? מחלוקות? שיטת הגאונים, תוספות, לא ייכנס עכשיו לזה סוגיה בפני עצמה. אני רק רוצה לקחת נקודה אחת. הגאון מבילנה והארי הקדוש ומקור הדברים בזוהר, תחילת י"ג ממידות של רחמים מתחיל במילה כל. כל רחום וחנון. השם קודם שיחטא, השם אחר שיחטא, והתחלת י"ג ממידות של רחמים מתחיל במילה כל רחום וחנון. ערך אפיים ורב חסד ואמת. רבותיי, בא הספר בני ססחר במאמרי חודש אדר ומביא את בעל ההפלאה בספרו פנים יפות ואומר דבר נפלא ביותר. אומר בוא תראה דבר פלא. דע לך שהמילה כל הוא ביטוי לחוזק. כמו שנאמר בפסוק אלי הארץ, פסוק בספר יחזקאל פרק י"ז. השם כל הוא גם ביטוי לחסד. איפה זה כתוב? תהילים, מזמור נ"ב, חסד כל כל היום. זה המידה. אז מה זה המידה הזאת, כל? זה חוזק, זה עוצמה, ומצד שני זה גם מידה של חסד. אומר בעל הפלאה בפונים יופס מובא בבני סוסחור, הפונים יופס נמצא בפרשת השבוע. אם אתה אומר שהמידה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו יעשו לפניי כסדר הזה, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה? שנהיה רחום וחנון ורחפיים ורב חסד באמת, ורק אם נעשה את זה נזכה להנהגת י"ג ממידות של רחמים. שואל הספר בעל הפלאה, שואל שאלה, תגיד לי, אתה יכול להיות כל? אני מבין שאתה יכול להיות רחום. אני מבין שאתה יכול להיות חנון. אני מבין שאתה יכול להיות ערך אפיים. אני מבין, אבל אתה יכול להיות כל? אתה יכול להיות כל? היחידי בהיסטוריה שקראו לו כל בחיי חיותו. אתם יודעים מי זה? יעקב אבינו. ויקרא לו כל אלוקי ישראל. זהו, היחידי. אתה יכול להיות כל? אתה בן אדם. כל הקדוש ברוך הוא נקרא כל רחום וחנון. אתה יכול להיות כל? כמו שאתה לא יכול להיות כל, אומר בעל הפלאה, וכמו שאומר לנו הגאון מוילנה ואומר לנו מי הארי הקדוש בשם הזוהר, שתחילת י"ג מידות של רחמים מתחילים במה? במילה כל. אם אתה מתחיל במילה כל, כמו שאתה לא יכול להיות כל, אז הקדוש ברוך הוא לא דורש ממך להיות כל, הוא גם לא דורש ממך להיות רחום וחנון. מה הוא דורש ממך? שתאמר כל הורית לנו לומר 13. אתה לא יכול לעשות את זה, אתה יכול רק לומר. למה? כמו שאתה כן לא יכול להיות, אתה מבין שמה? אם כן אתה לא יכול להיות, אז גם רחום וחנון אתה לא יכול להיות במקסימום של הקדוש ברוך הוא. אז מה? כן. מזה שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא הורה לנו לומר את המילה כן, מזה אתה מבין שהקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו לעשות את זה. כי מה דורש מאיתנו לעשות את זה, אז לא יכול להיות שאנחנו נהיה כל. אז מאיפה היה מתחיל י"ג מידות של רחמים? מהמילה רחום וחנון. אם אתה רואה שמה? כל הורית לנו לומר 13, ומתחילים מהמילה כל. אם מתחילה מהמילה כל, סימן שמה? שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה. הוא רוצה שנעשה, אבל לא זה המפתח להשפעת שפע הצינורות. מאיפה זה מתחיל?
מכל הראית לנו לומר 13, לומר, שאתה אומר את הפסוקים, אתה אומר את ה-13 מידות, זה פותח לך את השערים. עד כאן דברי בעל הפלאה בסייעתא דשמיא, ואחרי שלמדנו אותו, בוא נחזור בחזרה לבעל הבני יששכר. רבותיי, אם אתם זוכרים בשיעור שעבר, הזכרנו שהראשון שהוציא מהפה שלו כל רחום וחנון, מי זה? מי זה הראשון שהוציא? שבוע שעבר, לא לפני 12 שנה. שבוע שעבר, מי הראשון שאמר י"ג מידות של רחמים? מרדכי היהודי ואסתר המלכה, הם הראשונים. אני חוזר ואומר, ככה כותבים כולם, אבל מצאתי השבוע שמשה רבנו השתמש בזה. פילי פלאות, איפה זה מופיע? בואו נקרא את הדברים שאומר המדרש. אתם יודעים איפה השתמש בזה? מופיע במדרש תנחומה, פרשס ואסחנון. אני לא יודע להגיד לכם פשט על כל אלה שאומרים. אולי משה רבנו דיבר על עצמו, והם דיברו על כלל ישראל, לכן זה שונה. משה רבנו נגזר עליו שלא להיכנס לארץ, הוא עומד להסתלק מן העולם. ומשה רבנו מתחנן לקדוש ברוך הוא שישאיר אותו בעולם. כיוון שרוא מוישה שאין משגיח עמו לו, הולך אצל שמיים וארץ, אומר להם בקשו אלוהי רחמים. אומר לו, עד שנבקש רחמים עליך, נבקש רחמים על עצמנו, שכתוב כי שמיים כעשן ימלחו וארץ כבגד תבלה. הולך אצל כוכבים ומה זו לא איש. אומר להם בקשו אלוהי רחמים, אומרו לו, עד שנבקש רחמים עליך, נבקש רחמים על עצמנו, שנאמר ונמקו כל צבא השמיים. הלך אצל הרים ובקבעות, אמר להם בקשו אלוהי רחמים. אמרו לו, נבקש על עצמנו, שנאמר כי הערים ימושו והגמעות תמותנה. הלך אצל הים הגדול, אתם יודעים מי עשה אותו דבר? אתם זוכרים את מי עשה אותו דבר? רבי אליעזר בן דורדאיה עשה אותו דבר מה שעשה משה רבינו. הולך אצל הים הגדול, אומר לו, בקש על הרחמים, אמר לו, בן אמרם, מה יום יומיים? מה קרה, צריך לבקש על הרחמים? הלו אתה בן אמרם, שבאת עליי במתך, והקיט עליי, וחילקת אותי ל-12 שבילים, באת עם המטה, וגויזר מימצוף לגזורים, כי לא ילום חסדוי, מה אתה רע היום? אומר, ולא יכלתי לעמוד בפניך פני שכינה שמהלכת לפניך למנחה, שנאמר מוליך לימין משה, זרוע תפארתו, בוקע מים מפניהם לעשות לו שם עולם, והיום אמרת לך כך, כיוון שהזכיר לו הים, מה שעשה בנערותו, צועק ובוכו ואומר, צעק משה רבינו ובכה ואמר, מתנני כי ירחק קדם, כי ימי אלוהי ישמרני, בשעה שעברתי עליך הייתי מלך, בשעה שעברתי עליך הייתי מלך העולם, ועכשיו אני משתתח ואין משגיחים בי, אומר משה רבינו לים. מיד הלך לו אצל שר הפנים, אומר לו, יבקש או לו ירחמים שלא אמות. אומר לו, מוישה רבי, תורך זה למה לך? מה אתה קורא במתחנן? כבר שמעתי מאחורי הפרגויד שאין תפילתך נשמעת בדבר הזה. קודם ברוך הוא סגר את כל השערים, התפילה שלך לא תשמע. הניח מוישה יודו על ראשוי, והיה צועק ובוכה ואומר, אצל מי אלך לבקש עליי רחמים? עומד משה ואומר, מי אני אבקש? סגרו לי את שערי תפילה. אומר רב שמילוי, באותה שעה נתמלא הקדוש ברוך הוא בעברה עליו. קדוש ברוך הוא כעס על מוישה רבינו, שנאמר, ויתבר השם בי למענכם. עד שפוצח מוישה מיקרו ואומר, ויבוא ירא השם על פונו ויקרו, השם השם כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמס. הנה יש לך מוישה רבינו, סוף חייו, מנצל את מה שהקדוש ברוך הוא גילה לו לפני 40 שנה, בנקרת הצור, שמשה רבינו היה בן 81, מגיע הרגע שהוא מסתלק מן העולם, זה מה שהוא אומר. באוי סוי שור, כיוון שאומר מוישה י"ג מידה של רחמים, נתקררה רוח הקודש. הקודש ברוך הוא התרצה. ואומר לו הקודש ברוך הוא למוישה, מוישה, אומר לו, מה, אתה רוצה שאני אסלח? השתמשת בי"ג מידות של רחמים. שתי שבועות נשבעתי, אחת שתמות ואחת שלא לאבד את ישראל. לבטל את שתי השבועות אי אפשר. תחליט, או אברנה או סלחנה. תחליט מה אתה רוצה. אם תרצה אתה לחיות, אני מאבד את עם ישראל על חטא העגל. אם אתה רוצה שהם יחיו, אתה תמות. אומר מוישה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבוני, בעלילה אתה בא עליי? אתה תופס החבל בשני ראשים? ואתה אומר לי, או זה או זה?
אומר מוישה יעבד משה ואלף כיוצא בו, ולעובד אחד מישראל. עד כאן הדברים. הוא ממשיך הלאה ואומר, אומר לפונוב, חיבון העולמים, רגליים שעלו לרקיע, ופנים שקיבלו פני שכינה, וידיים שקיבלו תורה מידך, ילחכו אפר. יאמרו כל הבריות ומה מוישה שאול עולמו רואים, ואויו כמלאכי השורת ודיבר עמו פנים בפנים, וקיבל תוירו מיודי של הקדוש ברוך הוא. לא הייתה לו תשובה להשיב לפני הקדוש ברוך הוא, בשר ודם הלכת כמה וכמה שילך בלא תורה ובלא מצוות, וכולי, כך מופיע בהמשך, מי שירצה יקרא את המדרש בפנים. מה הוצאנו מכאן? מי שהשתמש ביוד ג' מידה של רחמים, על פי המדרש כאן, מוישה רבנו היה הראשון שהזכיר עוד ג' מידה של רחמים. רבותיי, באים כל המפרשים ואומרים דבר פלא, אומרים חז"ל, הראשון שאמר יוד ג' מידה הייתה אסתר המלכה. אסתר המלכה נכנסת לבני בית הסלמים, ותלבש אסתר מלכות של אפשר רוח הקודש. הולכת ביד בית הסלמים, נאבדה ממנה שכינה, מה הצעקה? למנצח על הילד השחר מזמור לדוד, כמה פעמים אמרנו את זה בתייניס אסתר. אילי, אילי, למה עזבתני רחוק משועתי דברי שגתי? כך אמרה אסתר. אומר הארי הקדוש, אילי, אילי, למה עזבתני? אמרה יוד ג' מידות של רחמים. גם רש"י כאן כותב, אל, לא של רחמים. מאיפה לומדים שזה לא של רחמים? אומר, כשנאמר, אילי, אילי, למה עזבתני? כך כותב הרש"י במקום בפרשת השבוע שלנו. רבותיי, היא אמרה, ואמרה למרדכי שיגיד, כך אומר החסם סופר. מה אמרה לו? ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. מה זה ויעבור מרדכי? שאומר ויעבור השם על פונו ויקרו, השם השם כל רחום וחנון. בא ספר בני סוסכו, וכאן שואל שאלה נפלאה, תגיד, מה פתאום בנבחרו מרדכי ואסתר להיות הגואלים של עם ישראל? והם הראשונים שאומרים יוד ג' מידה של רחמים. ראשונים, שואל הבני סוסכו. אומר, אין ספק, אין ספק, הוא אומר, שמרדכי ואסתר לקחו את כל עם ישראל לומר יוד ג' מידה של רחמים. אלא מה? בא אסתר וחידשה חידוש. שנים רבות מאז מוישה רבינו לא היה מענה אם צריך לעשות יוד ג' מידה של רחמים, או די בלומר יוד ג' מידה של רחמים. מצד אחד אמרו כתוב יעשו לפניי כסדר הזה, ואומרים חז"ל מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון. מצד שני, אומרים המפרשים, מה פתאום? רש"י אומר, צריך להזכיר, לא לעשות. וזה בכו וזה בכו, לא הייתה הכרעה. אומר הבני סוסכו, כאשר יש ספק מי קובע איפה מה הלכה? מי פוסק מהלכה? אם יש בשמיים שאלה, הלכה כמו מי? מה הקדוש ברוך הוא אומר? בבקשה, כאן למטה קובעים. הקדוש ברוך הוא קבע הלכה כמו מי? כמו רבי לזר בתנורו של אחנאי, נכון או לא? מה הקדוש ברוך הוא אמר? מה לכם אצל רבי לזר שהלכה כמותו בכל מקום? מה עמדו חכמים ואמרו? מאז שנתת לנו תורה, תורה לא בשמיים, ואנחנו קבענו שתנורו של אחנאי לא בסדר, לא יעזור שום דבר. אמר רחלה, כותר כל כל יחייב. אמר רמת המים תוכיח. אמרו לו שום דבר, אין הוכחה משום דבר. אנחנו קובעים, ולא רק זה, לקחו את כל התארות ושרפו בפני רבי אליעזר. מה? להוכיח שאנחנו קובעים את ההלכה. אומר רבני סוסכו, הייתה שאלה אם צריכים לעשות, או צריכים מה? לא לעשות, אלא מה? לומר. באה אסתר המלכה ואמרה, מה היא אמרה? אמרה, אלי, אלי, למה עזבתני רחוק משועתי דברי שאגתי? אסתר פסקה פסק. צריך לומר יוד ג' מידות של רחמים. זה מה שכתוב בפסוק. רחוק מישועתי דברי שאגתי. הדברים שאני אומרת, אלה הדברים שיפעלו, דברי שאגתי. אם ככה, אחרי שהוא קובע את ההלכה הזאת, שמספיק בדברים, רחוק מישועתי דברי שאגתי, אומר הספר, בני יששכר, דבר נפלא. רבותיי, איתה בפרי עץ חיים, שער י"ט פרק ו'. מרדכי ואסתר בגימטריה תף תף קוף למד ה', כך מביא הבני סוסכו, זה הגימטריה. עם הכולל בגימטריה תף תף קוף למד ו', כמה זה? 936. זוכרים את המספר? 936. יפה מאוד. אומר הבני סוסכו, מה זה המספר הזה? המספר הזה הוא מספר של מרדכי ואסתר בגימטריה תף תף קוף למד ה', עם הכולל בגימטריה תת"ו ל"ו. מה זה צריכים את הכולל פה?
ופשוט כי צריך לחבר את מרדכי ואסתר. מרדכי זה אחד, ואסתר אתה רוצה לחבר אותם, צריך עוד אחד שיחבר אותם, כך הוא מביא כאן. והם מניין י"ג תיקוני דיקנה, זה התיקונים של הזקן, 13 תיקוני זקן. טוב, אנחנו לא הולכים עכשיו לדבר על תיקוני זקן, אבל יש מכיר את הפסוק, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זה כאן אהרון שיורד על פי איזה מידותיו? י"ג מידות של רחמים. אז בכדי לדבר עם הזקן ולדעת מה זה השמן שיורד על הראש ויורד על הזקן, צריכים בעזרת השם שיעור הלא תקיפו פעת ראשכם ולראות את הפירוש הזה. טוב, כרגע נסתפק בעניין הזה. וזה אומר לנו אבני סוסחו בשם הרב חיים ויטל, שהם המספר הזה תו תו קוף למדבר הוא מספר של י"ג פעמים חסד. 13 פעמים חסד, תיקח את המילה חסד, כמה חסד בגימטריה? 72. תכפיל אותו ב-13, כמה יהיה לך? יהיה לך כמה? תו תו, קוף למד וו. יפה מאוד. מה זה חסד? מה זה חסד? איך מתחילים התחלה, איך ההתחלה שלנו? איך אנחנו מתחילים? י"ג מידות של רחמים. השם, השם, כל רחום וחנון. רבותיי, איך כותבים השם? כותבים יוד, ה, וו, ה, נכון? יוד בגימטריה, מה? יוד שאתה כותב אותו ממלואו, מה זה? 20. יוד, וו, דלת. יוד זה 10, וו, דלת זה 10, ביחד 20. איך אתה כותב ה? אתה כותב ה, יוד. זה כמה זה? 15. אחרי זה וו אתה כותב, וו, א, וו. כמה זה? כמה יש לך שם? מה? כמה יש לך? יוד, וו, יוד, וו. כמה יש לך? 20. ושתיים, לא? וו ועוד וו, אתם לא למדתם ליבה. וו ועוד וו, כמה זה? 12. ועוד יוד? 22. ויש לך עוד יוד ה, כמה זה? עוד 15. אז מה יש לך פה? יש לך 15, ויש לך חוץ מה-15 עוד 15, ויש לך גם 20 וגם 22. כמה קיבלת? קיבלתי אחד 72. אז מה זה המידה של חסד? זה השם השם במלואו, כשאתה כותב אותו, נהיה לך מספר 72. י"ג חסד, י"ג פעמים הוויה במילואו, מה יוצא? י"ג פעמים חסד, מה קיבלת? תף תף, קוף למדבר, יפה מאוד. עד כאן ההקדמה, עכשיו אפשר להתחיל. אומר אבני ססחר, בואו נעכשיו יחד נלמד את הסיפור הזה. אחרי שמה? היה סיפוק, מאיפה מתחילים? היה ספק. מתחילים מכל או לא? אמרה אסתר המלכה, בוא אני אוכיח לך שמה? התחילה בכלי, כלי, למה עזבתני? מה יש כאן בכלי כלי? לפי שההלכה זו הייתה רופפת, ולא ידעו פירושם של דברים, אם הכוונה לומר, או בפירוש באמירה לחוצגי, או דווקא יעשו לפניי כסדר הזה, כמו שנאמר, והלכת בדרכיו. ואית בדבר המסופק, אין פוסקים הלכה בשמיים, כי לא בשמיים, אלא מה? כמו שפוסקים בבית דין של מטה. והנה בזמן הגזרה כאשר צעקו מרדכי ואסתר וכל ישראל בימי הצום בוודאי הזכירו י"ג מידות של רחמים, והנה הזכירה אסתר שם אל בתפילתה והוכיחה מזה שההלכה זה די באזכור בעלמא, די אפשר לומר שהכוונה יעשו לפניי בעשייה. מהו רחום אף אתה רחום? אם כן, איך אפשר לפני אומר מהו אל? אף אתה תהיה אל. על כל כך מן השם אל שבי"ג מידות של רחמים מוכח שדי בהזכרת י"ג מידות בדיבור בעלמא, ועל ידם תשמח ישועה. והנה מרדכי ואסתר עם כל ישראל, הזכירו בתפילתם י"ג מידות. אמרה אסתר, אלי, אלי, למה עזבתני? למה תהיה רחוק מישועתי? דברי שאגתי, הרי מן השם אל מוכח, שבדיבור בעלמא יבשע. ולכן אמרה, אלי, אלי, למה עזבתני? רחוק מישועתי, דברי שאגתי, עצם זה שאני שואגת י"ג מידות של רחמים, תבוא לי ישועה. עד כאן הדברים של אבני סוסחור. אם ככה רבותיי, אומר אבני סוסחור דבר נפלא. מרדכי נבחר ביחד עם אסתר לגאול את ישראל. למה מרדכי ואסתר נבחר לגאול את ישראל? התשובה פשוטה מאוד. כי מרדכי ואסתר הם הראשונים שאמרו מה? י"ג מידות של רחמים. אם הם הראשונים שאמרו י"ג מידות של רחמים, אמרנו י"ג עין ב' מה יוצא? תו תו קוף למד וו. וזה הגימטריה של מי? של מרדכי ואסתר, תו תו קוף למד וו. אומר הספר בני סוסחור, וראיתי במגלה המוקויס. אומר המגלה, הוא מוצא אופן קוף עין ב', מה הוא ראה? שציבו יוסף הצדיק להניח גביע באמתחת בנימין. שאלו פה החכמים, ולמה לא שעון רולקס?
כך שאלו החכמים, שאלה נכונה, למה דווקא גביע? ואי סיבה מגל לעמוקויס, לפי שאמרנו שכל עניין הפורים נודע מתי? אצל מרדכי, מה אמר? אצל יוסף. אמר, בבקשה, תיקח 5 לבושי מלכות, למה נתן לו 5 חליפות שמלות שמה? לומר לו רמז, רמז לו שעתיד לצאת ממנו, מה? מרדכי, שיצא ב5 בגדים. בעצם הוא בישר לו שמה? שמרדכי ואסתר נבחרו להיות הגואלים. למה הם נבחרו? בגלל שעל זה לקח יוסף את הגביע ושם באמתחת בנימין. מה הקשר בין הגביע לאמתחת בנימין? אומר המגל עמוקס, גביע זה ראשי תיבות, י' ג' עין ב', 13 פעמים עין ב', מי זה? זה מרדכי ואסתר. היוסף של הנחת הגביע באמתחת בנימין, זה הסוד של מה? של י' ג' פעמים עין ב', שזה הסוד של מרדכי ואסתר. אם ככה נוכל להבין דבר טוב, ברגע שהאחים חוזרים בחזרה, אומר להם יוסף, בנימין יישאר פה ואתם עלו לשלום אל אביכם. אומר המדרש, רבה, זהו שנאמר, שלום רב, לא אוהב תורתך. שואל הספר בני יששכר, תגיד, מה ההבדל בין שלום לבין שלום רב? ומצאתי במגלה עמוקות. רבותיי, יש לנו אותיות עטף, שקוף ומאה, ריש ו-200, שין ו-300, תף ו-400. אחרי זה יש לנו 5 אותיות מנצפח, נכון? מנצפח, יפה. מנצפח ממשיך את המאות. חף סופית, כמה זה? 500. זה חף סופית. מם סופית, כמה זה? 600. הלאה, נון סופית? 700. אחרי זה פי סופית? 800. ואחרי זה צדיק סופית? ואחרי זה הסופית לגמרי. מתחילים מאלף. יפה מאוד. יוצא רבותיי שכמה זה מם סופית? 500. מם סופית! אמרנו חף סופית 500. אז מם סופית כמה? 600. רבותיי, יוצא שמם סופית נקרא 600. אומר המגל לעמוקויס, יש שלום. כמה זה שלום בגימטריה? זה 376. אבל יש שלום שהמם סופית שלו מונים אותו כ-600. אם אתה לוקח את המם סופית שנקראת שלום רב, אתה לוקח את המספר הגדול של המם סופית, אז המם סופית היא 600. 600 ועוד 300 ועוד 36, כמה קיבלת? תו תו קוף למדבר. ברגע שאמר אתם עלו לשלום אל אביכם, יצא בת קול ואמרה, שלום רב לא אוהב תורתך, איי איי איי, יבוא יום שמרדכי ואסתר יהיו זה שבעזרת השם מהם תצא הגאולה של י' ג' מידו של רחמים החוצה. איך תצא? תו תו קוף למדבר. קראו בתורה אותו דבר, פרשת כי פרשת שקלים, קראו את זה בשבת פרשת משפוטים, בתחילת חודש אדר, אז קראו שקלים, על מה אתה מדבר איתי? איזה שקלים אתה מדבר? אומר הבני ישראל שחור, ודאי, לא היה שקלים, קראו בתורה את הפסוקים האלה, מה? כי תישא את ראש בני ישראל ונתנו איש כופר נפשו וכו'. אומר הבני ישראל שחור, בו, קח בבקשה את הפסוק השני בפרשה, ובוא תיקח איתך עיפרון, בבקשה בוא נעשה ביחד. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת השם, אומר אבני יששכר. הראשי המילים, חף כל העובר ה' על עין, הפקודים ה' מבין מם, 20 עין, שין שנה שין, ומעלה וו, יוד של ייתן תרומת תף, יוד השם יש לך יוד, תחבר את כולם ביחד, קיבלת תף תף קוף למד וו. בדוק או מנוסה, בדקתי וככה זה. פירוש הדבר שמה, אומר אבני סוסחו, לא צריכים לתת מחצית השקל. אומר הקדוש ברוך הוא, הקדימו שקליכם, תקראו בתורה פרשת שקולים. מה תרוויחו שתקראו שקולים? כי בשקולים מונח י' ג' מידה של רחמים, כפול 72 שזה חסד. תקרא את זה ועל ידי שתגיד י' ג' מידה של רחמים, תצליח להתגבר על הומון. כי מי יתגבר על הומון, איך קוראים לו? מרדכי ואסתר. איך הוא יתגבר על י' ג' מידות של רחמים? איך? הוא יתגבר עליהם על ידי י' ג' מידות של רחמים, שמרדכי ואסתר אמרו ביחד. וזה י' ג' של עין ב', זה הזכות שנושענו מגלות מדי ופרס. עם אלה הדברים, השבת, אנחנו נקרא בעזרת השם, פסוקים בפרשת פרו אדומו, כדי להתכונן בעזרת השם,
במהרה ייבנה בית המקדוש השנה בעזרת השם, זה ירד מלמעלה שלם, בטוח בעזרת השם, בלי נדר. נהיה כולנו מוכנים להתאר באפר פור האדומו, ונראה בעיני בשר בקורא ביומנו, ושוב השם ציון במהרה ביומנו, אמן.